אני מקדם בברכה כאן את השר זאב אלקין, שר העלייה והקליטה, שר המורשת ושר ירושלים. שלושה דברים שאנחנו גם בדרך זו או אחרת עוסקים בהם כאן במכון ז'בוטינסקי, האיש שאמר חסלו את הגולה ולא הגולה תחסל אתכם. והיום לפחות בשתי מדינות הגולה קצת מתחסלת במובן חיובי, מאוקראינה, מצרפת, באים עשרות אלפי יהודים ונקלטים בארץ. אז הנושא שאנחנו עוסקים בו היום, אמנם בעיקר בממד ההיסטורי שלו, בוודאי שקרוב לתחומי עיסוקך, ואני מזמין אותך, השר אלקין, לשאת את ברכתך, הרצאתך, ככל שתחפץ. בבקשה ותודה. תודה רבה. תודה רבה לך על ההזדמנות והכבוד להיות כאן, וכמובן קודם כל תודה רבה למחבר הספר, כי אולי הספר לא הייתה לנו כאן הזדמנות מצוינת למפגש. אני חייב התנצלות על כך שלא יכולתי להיות כאן מתחילת הערב, אבל היא נובעת מהעובדה המשמחת עבורי, לא תמיד לכולם, שתורתו של ז'בוטינסקי עדיין חיה, נושמת ופועלת ובועטת. כן, אפילו במזכירות הליכוד, כן. והיא מתבטאת היום בתנועה חיה וממשיכה את דרכו, וזאת הסיבה לעיכוב. אני בוודאי לא הולך להעביר כאן הרצאה, קטונתי, והתחום האקדמי שלי הוא אחר לגמרי, אבל אני בכל זאת אשתמש בהזדמנות הזאת לברך גם את מכון ז'בוטינסקי וגם את מחבר הספר, כדי להעיר כמה הערות שככה שבו את ליבי מהעיון בספר ובכלל מהעיסוק בדמותו של ז'בוטינסקי. קודם כל, אני חייב לפתוח באיזשהו הקשר אישי, שאני לא חושב שאני חריג, אני חושב שאני כאן מבטא איזושהי תפיסה די רווחת בחרף איזושהי שכבה של הקבוצה שמייצגת את העלייה מברית המעצות. עבורנו ז'בוטינסקי לא היה עוד הוגה ציוני אחד מיני מספר, אלא הרבה פעמים הייתה איזושהי דמות של הזדהות המובהקת ביותר, שלחלקנו לפחות הוא היה מתוך השלל האפשרויות של הזהות הציונית שיכולנו לבחור בתור אלה שחזרנו בתשובה הציונית, כן, במרכאות, כחלק מהתנועה היהודית אז בברית המעצות. אני התחלתי עם זה עוד כתלמיד תיכון בימי מחתרת, ואחר כך המשכתי כסטודנט צעיר, אבל מתוך שלל הדמויות האפשרויות ושלל הזהויות הציוניות האפשרויות, דווקא ציונות של ז'בוטינסקי הייתה הקוסמת מכולם. והיו לכך מספר סיבות שחלקם, אמיר, אני חושב שאפילו נגעת בספר הזה, בלי להתכוון בכלל לטפל בזהויות שלנו כשטיפלת בזהותו. קודם כל, אני אציין את הראשונה. ישנם מספר דרכים לפתח זהות ציונית מתוך כל מיני מכלולים ומתוך כל מיני סיבות, ומה שאפיין את הזהות הציונית של ז'בוטינסקי, ואתה דווקא מרבה לכתוב על זה בתוך הספר, זה חיבור של מצד אחד מעורבות מאוד מאוד עמוקה בתוך החברה והספרות העולמית, ובראש ובראשונה דוברת רוסית, כן, מבחינתו זה היה כמעט היינו הך, כן, אחד היה מרכיב של השני, עם איזשהו פיתוח של זהות יהודית תרבותית מפותחת וגאה, כן, והחיבור של שני הדברים האלה גם יחד, שהוא לא ראה בהם סתירה, אלא להפך, הם הזינו אחת את השנייה, הוא כמובן הרבה פעמים קסם לרובנו. הנקודה השנייה נובעת אפילו מאיזשהו היבט אוטוביוגרפי. כל מי שמכיר את הביוגרפיה של ז'בוטינסקי, וגם על זה נתת את דעתך בתוך הספר, הוא הרי לא נולד ציוני ולא צמח כציוני, הוא צמח בהתחלה מתוך מעורבות מאוד מאוד עמוקה, הישגית ומוצלחת בתוך אותה תרבות סובבת וסברות סובבת, נחשב יחסית הבטחה של העיתונאות הרוסית באותה תקופה, לפחות בעיר פועלו באודסה,
משם, מתוקף הנסיבות וניתוח המציאות, עשה את דרכו לרכישה של הזהות הציונית. מבחינה זאת, יש פה מעין מקבילה כזאת למסלול שעבר הרצל, כמובן בתנאים אחרים ובהקשרים אחרים. אבל גם כאן מדובר מעין חזרה לזהות יהודית ולא צמיחה אינטגרטיבית מתוך אותה זהות יהודית. הנקודה השלישית, שגם כאן אני חושב שבהסתכלות אחורה, אני חושב שזאת הסיבה לעובדה לחיבור הייחודי עם הדמות הזאת לרבים מאיתנו, הייתה הגדרה שלו במידה רבה של הזהות היהודית כזהות לאומית, אולי לאומית תרבותית, ולא שתי אלטרנטיבות שהיו רלוונטיות. אחת, האלטרנטיבה המסורתית, זהות דתית, והשנייה היא אלטרנטיבה הפוכה, מעין זהות יהודית מכורח אנטישמיות בלבד, כן, של ניסיון להשתלב, אבל שלא צולח, וזה מה שמחזיר אותך לזהות היהודית, מעין הגדרת הזהות היהודית בדרך השלילה של החברה הסובבת אותך. ושתי הגדרות האפשריות הזאת לזהות היהודית, שדווקא ליהדות ברית המעצות, שבה אני גדלתי, כן, של שנות ה-80, גם קודם לכן, הם היו שתי הזהויות של, מבחינתנו, זהויות העבר, כן, זהות דתית שנהרסה והושמדה כמעט כליל, והמסורתית של, חברה המסורתית של תחום המושב, ולחילופין, זהות של התקופה הסובייטית של יהודים, שסך הכל מה שהגדיר אותם כיהודים, זה עצם העובדה של עוינות של החברה הסובבת והמגבלות כאלה או אחרות שהם היו צריכים להתמודד איתם. וכאן ז'בוטינסקי הציע איזושהי הגדרה של זהות יהודית אחרת, שלרובנו היא הייתה מעין תגלית גדולה שמשכה אליה כאיזשהו ניסיון מצד אחד של חוסר יכולת, חוסר רצון לקבל את ההגדרה של הזהות יהודית של הורינו, כן, של זהות יהודית של קורח האנטישמיות, ומצד שני של חוסר גם היכולת וגם הרצון להתחבר לזהות יהודית של סבינו, אפילו דור אחד קודם לכן, של הזהות היהודית המסורתית. ולכן דווקא הזהות שהציע ז'בוטינסקי הייתה אולי אפשרות המעניינת ביותר. עכשיו, בהקשר הזה, אחד מהדברים המעניינים בספר, לפחות כפי שאני, כפי שאתה גם מצביע על כך, הניסיון להתחקות אחרי הזיקה, כן, לפעמים המשלימה ולפעמים הסותרת בין שני המרכיבים המרכזיים האלה של התפיסה הציונית מצד אחד והגישה לאנטישמיות מצד שני, הוא מבחינתי היה מעבר לעיון סתם בהגותו של ז'בוטינסקי, אלא היה פה מעין חזרה להתלבטויות של הזהות האישית הפרסונלית שלי ושל חלק לא קטן מחבריי, ומכאן העניין הגדול בספר. הנקודה השנייה, שאני לא מחזיק את עצמי כמומחה להיסטוריוגרפיה המודרנית על ז'בוטינסקי ולמחקר המודרני על ז'בוטינסקי, אבל ממעט שאני קראתי, הנקודה שמאוד בלטה מבחינתי בספר ומשכה את תשומת ליבי, זה ניסיון להתחקות אחרי שני התקופות בחייו של ז'בוטינסקי במידה שווה. כן, המחקר על ז'בוטינסקי והכתיבה על ז'בוטינסקי הרבה פעמים מתקיימת בשני עולמות שכמעט ולא נפגשים. כן, העולם של ז'בוטינסקי הרוסי או ז'בוטינסקי המוקדם עד מלחמת העולם הראשונה, והעולם של ז'בוטינסקי מאז והלאה, כן? וכל הכתיבה והפרסומים הרבה פעמים נשארים בתוך שני העולמות האלה, או לפחות מנגידים את האחד לשני. ואני חושב שניסית לבנות איזושהי תפיסה, אמנם דינמית ומתפתחת, אבל בכל זאת איזושהי תפיסה של סינתזה של ז'בוטינסקי המוקדם והמאוחר לתוך איזשהו הגות כוללת, ולמעשה מסמלת מעין לא תחלופה של זהויות, כן, שזהות אחת נדחקת החוצה ומוחלפת בזהות אחרת, אלא איזשהו חיבור אינטגרלי של זהויות שונות ומשתנות ונרכשות, כן, במעבר הזה לאורך ההיסטוריה והגיאוגרפיה שליווה את הסיפור האישי של ז'בוטינסקי. ואני חושב שה
הרעיון הזה, כן, של חיבור הזהויות ובנייתם קומה אחת מעל השנייה ולא אחת במקום השנייה דרך הריסת בניין ובנייתו מחדש, הוא, אני חושב שהוא גם נכון להבנה של זהותו של ז'בוטינסקי. אני חושב שעד סוף ימיו הוא נשאר עדיין גם אותו עיתונאי מוכשר בשפה הרוסית כפי שהוא היה בראשית ימיו. הזהות הזאת אף פעם לא נעלמה ממנו. אבל כמובן, מצד שני, אפשר לראות אותה בניתוק מהתקופות השונות והמאוחרות יותר בחייו, וגם לי אישית, גם כחלק מאיזושהי הזדהות אישית, הצירוף הזה של זהויות קוסם הרבה יותר מאשר התחלופה. עכשיו, אי אפשר גם לא לשים לב לעוד מרכיב אחד שאתה גם מצביע עליו, והוא מאוד מאוד מאפיין את ז'בוטינסקי לאורך כל פעולתו. היה פה מעין ניסיון, לא יודע אם אפשר לקרוא לזה סינתזה, כן, אבל לקיחה של מרכיבים השונים משתי דרכים די כותביות כפי שהוצאו לזהות הציונית, גם ביחס לאנטישמיות, כפי שאתה פותח במבוא, וגם, אם לחשוב על זה, גם בהרבה משמעויות אחרות של הגיבוש הזהות של התנועה הציונית. הגדרה של מנציונות מדינית של אנשים של העולם הגדול שיודעים לשוחח עם מנהיגי עולם ולראות את התמונה הגיאופוליטית הכללית ולנסות להביא את האומה היהודית הנרדפת להיות מעין שחקנית שווה בין שווים במשחק הגדולים, כן, במפה העולמית, ולנסות להניע תהליכים בלי שיש לזה כלים, כן. אנחנו רואים, זה במידה מאוד מסוימת, מאוד מעניין להגביל את זה למציאות של ימינו, כן, כשמדינת ישראל הקטנה מנסה להיות שחקן שמנסה לנווט את הפוליטיקה העולמית הגדולה לאור האינטרסים שלה. לפעמים זה מצליח יותר, לפעמים זה מצליח פחות, אבל עצם היומרה היא מאוד מאוד מזכירה את היומרה ההיא של התנועה הציונית, כי הוא גוף לכאורה קטן ונטול גם משאבים וגם כלים לנסות לשנות את דרכי הפוליטיקה העולמית, לפחות כל מה שקשור באינטרסים של אומה. זאת ציונות שלמעשה התוויתה מאז ימיו של הרצל, וז'בוטינסקי בהרבה מובנים המשיך את הקו הזה. ומצד שני, הדרך ההפוכה שדווקא הייתה מאוד פופולרית במחוזות שבהם צמח ז'בוטינסקי, כן, של הציונות נוסח מזרח אירופית או נוסח רוסית, ששמה את הדגש על הזהות הלאומית התרבותית החדשה היהודית, ושמה את הדגש על החיי מעשה, ולא תלתה הרבה תקוות בשיחות עם גדולי העולם, ולא ניסתה להתיימר לשחק במגרש הזה של הגדולים, אלא יותר התעסקה בתיקון הפנימי של האומה ובחיי מעשה, וראה שם דרך למימוש התנועה הציונית. ובדמותו של ז'בוטינסקי, שתי הגישות האלה באיזשהו דרך מאוד מאוד מיוחדת התחברו ומצאו את ביטוים. ובהחלט מכאן, לדעתי, מצד אחד הכוח הגדול בחיות של הדמות הזאת ושל התורה שהוא מייצג, וגם הפוטנציאל העצום שמומש רק בחלקו, כן. אתה מצביע בתוך הספר על כך שחלק דווקא ממתנגדיו של ז'בוטינסקי העריכו אותו כדמות שלכאורה, על פי הרבה מאוד נתונים, יכלה להיות דמות שתנהיג בפועל את התנועה הציונית, ו בסופו של דבר, מכל מיני סיבות של מחלוקת והקשנות על איזשהו דרך מיוחדת, זזה הצידה, ועדיין נשארה כאחת מהדמויות המרכזיות בתולדות הציונות, אבל הפכה לחלק מקובלת של הממסד, רק כמה עשרות שנים לאחר מכן עם השינויים הפוליטיים בתוך מדינת ישראל. אבל הסיבה לפוטנציאל הזה, לדעתי, נובעת בדיוק מהחיבור המיוחד הזה ש שתי גישות הפוכות, שאגב יכול להיות שהיה קשר למקום ששם צמח ז'בוטינסקי, כי רק יהודים באודסה יכול לנסות לחבר את שני הדברים האלה גם יחד. גם חיבור עמוק לזהות לאומית תרבותית וחיבור עמוק לעולם הגדול בו בזמן. ובהחלט לנסות לראות איך זהות המיוחדת הזאת של ז'בוטינסקי באה לידי ביטוי בניסיון שלו להתמודד עם הגישות השונות לגבי האנטישמיות, שגם הם היו בתנועה הציונית, ואתה עוד פעם פתחת איתם והמשכת איתם לאורך כל הספר.
שבאו לידי ביטוי אצל הרצל מצד אחד, ובאופן כותבי אצל אחד העם ממשיכיו מצד שני, גם, אני חושב שגם כאן זו גישה מאוד מאוד מעניינת ונכונה לנסות לראות איך המורכבות הזאת של ז'בוטינסקי מתמודדת עם המושג הזה, כמובן תוך כדי ניסיון להפגיש מצד אחד את הכתיבה הספרותית וההגותית והפוליטית עם חיי המעשה של הבן אדם ועם ה... שינויים בהקשר הגיאופוליטי שכמובן אליהם הוא היה חייב להגיב, כן, בפרקים השונים בחיים שלו. ולסיכום דבריי הייתי רוצה להתייחס לשתי נקודות שבעיניי מאוד מאוד מעניינות וסמליות. כן, הצבעת על כך שבשונה מהרצל ז'בוטינסקי היה אולי יותר קרוב לאחד העם בהבנה שלו שאנטישמיות המודרנית לא תיעלם עם הקמה של מדינת היהודים. זה לא תופעה שבפשטות תבוא על פתרונה. הדברים כוונו יותר לשאלה של יותר לנוסחה של האנטישמיות הקלאסית, כן, יחס החברה הסובבת ליהודים שחיים בתוכה, אבל אני חושב שהאתגר המודרני של התקופה שלנו הוא מזמן איזושהי גרסה מעניינת לתופעה הזאת של אנטישמיות שלובשת לה צורה חדשה, והיא מאתגרת גם את הגותו של ז'בוטינסקי וכמובן סותרת מאוד את התפיסה של הרצל. והעובדה שגם אם ניתן להתווכח עד כמה ההצלחה של החזון הציוני הביאה ל ירידה כזאת או אחרת של אנטישמיות ביחס לפרט, אבל בדבר אחד אי אפשר להטיל ספק שהצלחה של החזון הציוני ויצירתה של מדינת ישראל יצרה סוג חדש של אנטישמיות, אנטישמיות ביחס בין המדינות, קרי יחס למדינת ישראל כאיזשהו יהודי אחד גדול עם כל ההשלכות של כך במשפחת העמים. ואני חושב שכאן יש אתגר רעיוני מעניין שהרצל בוודאי לא צפה לו, ולא בטוח שגם ז'בוטינסקי מספיק נתן את דעתו על האפשרות הזאת של הצורה הזאת החדשה של האנטישמיות שתראה במדינה של היהודים מעין יהודי קולקטיבי אחד עם כל ההשלכות של העניין הזה. וכמובן האתגר הזה הוא אתגר מעניין היום לאידיאולוגיה הציונית, גם זאת שהיא רואה את עצמה כהמשך דרכה של התפיסה של ז'בוטינסקי ואידיאולוגיה רוויזיוניסטית, וגם לאידיאולוגיה הציונית האחרת עם הקלאסית ועם הממשיכה של הציונות הסוציאליסטית. ו אין דבר יותר סמלי מכך, למרות שלא יודע מה היו אומרים על כך שני האנשים שמוזכרים שם, שהספר הזה יוצא בהוצאה משותפת של מכון ז'בוטינסקי ומכון בן גוריון. כן, לא יודע אם שניהם היו רבים מכך נחת, אבל בשיתוף הפעולה הזה אני חושב שיש לא מן המעט מן האתגר של ימינו של ניסיון גם להתחקות אחורה מאחרי היסטוריה ועבר של התנועה הציונית וההגות הציונית, מתוך ניסיון להמשיך ולבנות קדימה את הגרסה המעודכנת של ההגות הציונית לאור אתגרי בזמן. ובניסיון הזה יש בהחלט מקום להרבה מאוד של שיתופי פעולה של הזרמים השונים שמהם הייתה בנויה התנועה הציונית. עוד פעם תודה רבה וברכות לך על הספר, וברכות למכון גם למאמצים של הוצאת הספר וכמובן לערב הזה. תודה רבה לשר זאב אלקין.